שלום לכולם, שמי נטע לידיץ' ואני פסיכולוגית מומחית, מתמחה בטיפול אינטגרטיבי עבור אנשים שנמצאים בתקופות של משבר ושינוי בחיים. ואני שמחה לארח היום את כרמל שחר, שהיא אוסטאופתית. אנחנו בשרשרת חוכמת הדרך בערוץ הפודקאסטים הקהילתי, סיפור 555. אז שלום כרמל, היי נטלי, מה נחמד שלומך? להיות פה. אני מרגישה טוב. יופי. אמ, אז נשמח להכיר אותך קצת, שתספרי לנו מי את ומה את. אוקיי, אז כמו שאמרתי, שמי כרמל. אני אוסטאופתית. ככה הגעתי לעולם הריפוי דרך בעצם כשהייתי אחרי הצבא אז טיילתי בהודו. והתוודעתי לאירובדה, שזאת הרפואה ההודית המסורתית. התחלתי ככה ללמוד את זה שם, ואז חזרתי לארץ ולמדתי 4 שנים אירובדה. זה בעצם רפואה מאוד חכמה, ככה שעוסקת בהרבה תחומי חיים, אם זה מבחינה יותר רוחנית ואם זה תזונתית, צמחי מרפא, מדברת גם הרבה על יחסים בין אנשים, שזה בעצם כל האספקטים של בריאות. אז ככה טיפלתי באירובדה מגיל 23 בערך, כן, כ-19 שנה. אני מטפלת, ונמשכתי מאוד לתחום של טיפולי מגע. ודרך זה, ככה, מתוך החקירה שלי, הבנתי שחסר לי משהו, חסר לי איזשהו בסיס להבנה יותר עמוקה אנטומית ולאבחון ככה של בעיות יותר של שלד שריר. ואז כשנולדה בתי הבכורה, לפני 13 שנים כבר, אז ככה קצת אחרי שהיא נולדה התחלתי ללמוד אוסטאופתיה. אוסטאופתיה זה בעצם שיטת טיפול במגע, שמבוססת הרבה על אנטומיה, על ידע אנטומי מאוד מעמיק. והלימודים האוסטאופטיים בעצם הרחיבו לי מאוד את היריעה ואת ההבנה של הגוף. אני אוסטאופתית ככה כבר 6 שנים, וממשיכה לחקור. אה, ככה, כשסיימתי את הלימודים של האוסטאופתיה, אז חשבתי שזהו, בעצם יש לי את הקסם ביד, ועכשיו אני יכולה לטפל בכולם, ואני בעצם יכולה לעזור לכל הבעיות בעולם, אבל גיליתי שלא. ככה ככל שאני בכלל מטפלת ופוגשת אנשים ובעיות, אני מבינה שיש כל כך הרבה נטבחים באדם, אם זה האספקט הנפשי והתזונתי, שגם כן מורכב הרבה פעמים מהנפשי שלנו, ואני מבינה שיש לזה כל כך הרבה רבדים לריפוי, ואני מתעסקת הרבה עם כאב של אנשים. וחוקרת הרבה את העניין הזה של כאב בעצם מהנקודת מבט שלי בקליניקה שלי, וכל מיני קורסים שלקחתי לאורך הדרך. אז ההתעסקות שלי עם כאב היא בעצם מה שמנחה אותי היום בקליניקה, איך לעבוד עם מטופלים. חוץ מזה שאני גם מוסיפה את כל הידע שלי מהאירובדה לגבי תזונה וצמחים. ו... מדהים. אז זה בעצם ככה מאוד מתכתב עם הפודקאסט שאני התארחתי בו. וזה ככה ממש נפלא לגלות שמי שמתעסק עם הגוף בסוף רוצה להבין גם בנפש. אני בתור מי שהתחילה את דרכי כפסיכולוגית והתמחות בעולם הנפש, ככה יותר ויותר מעמיקה בגוף. אז אני חושבת שהיום, נכון, כמטפלות, אנחנו מבינות כבר שהרפואה האמיתית היא אינטגרטיבית, והיא צריכה לשלב כמה רבדים. מה נכון. שאותי ממש מסקרן לדעת זה איך הגעת לזה בכלל? מה משך אותך מלכתחילה לאיורבדה, לתחום הטיפול?
לעזור לאנשים, לטפל בכאב? איפה זה פוגש אותך ככה בסיפור האישי שלך? אמ, אז קודם כל, בתור נערה, אני בעצמי סבלתי מכאבים, וגם הייתי אצל אוסטאופטית שהייתה אצלנו ביישוב שטיפלה בי. ככה בעצם הכרתי את האוסטאופתיה. אז הייתה לי איזו התעסקות עם כאב, חוץ מזה שהסיפור האישי שלי, אימא שלי, יש לה, היא ככה מתמודדת נפש, והכאב הוא מקום מאוד מאוד גדול בסיפור שלה. ככה מאוד מנחה אותה ביום יום שלה, היא בקושי זזה, היא במיטה רוב היום. עכשיו, כמובן שאי אפשר להפריד את זה ממה שקורה אצלה בנפש. אני חושבת שהמקום הזה שאימא שלי חלתה בגיל כזה מאוד צעיר, שהייתי בת 19, אז קצת לפני הצבא, הביא אותי לחקירה הזאת של עצמי בעצם, גם מהמקום האישי שלי של איזשהו פחד כזה של אולי אני אהיה כמוה, אולי אני גם אפול למקום הזה, אז זה כל הזמן כנראה, כאילו, כשאני חושבת על זה בדיעבד, היה איזה חיפוש כזה של בריאות בעצם. וכשטיילתי בהודו וגיליתי את האירובדה, זה היה עולם כל כך חכם, חוץ מזה שהיה לי איזו רתיעה כזאת באופן כללי מתרופות אלופתיות וכזה, ומשיכה טבעית כזאת למקום הטבעי, ואהבה מאוד של טבע. שמשך אותי לצמחי מרפא וכל העולם הזה. כן, איזה כזה יופי. סיפור. אז באמת אני שמה לב שכל מי שמגיע לטיפול זה תמיד ככה מתחיל מאיזשהו כאב אישי, או שלו או של הקרובים שלו, ובאמת מתפתח משם. אז נכון. איך את רואה ככה את השילוב הזה בין האיורבדה לאוסטאופתיה? איך זה בא לידי ביטוי בקליניקה שלך? איך זה השפיע על ארגז הכלים שלך, על שיטת הטיפול שלך? אני חושבת שגם האוסטאופתיה וגם האירובדה, הראייה שלהם היא מאוד הוליסטית. באוסטאופתיה מתייחסים לגוף כיחידה אחת, שחלק אחד משפיע על חלק אחר, בגלל זה גם נטפל לדוגמה כאבי גב תחתון יכולים לבוא מהלסת, סתם, אני עושה הקשרים, אבל זה איזשהו משהו הוליסטי. והאירובדה רואה את הבן אדם, בעצם לכל בן אדם יש את הטבע שלו. הטיפול האירובדי הוא בא להחזיר את הבן אדם לטבע שלו. גם באוסטאופתיה בעצם, אני חושבת שרוב תורות המזרח שואפות להחזיר את האדם לאיזון שלו. אנחנו כל הזמן נעים במין מקום כזה של לשמור על האיזון, והרבה פעמים דברים מתווספים אחד על השני במשך החיים, אם זה סטרס, כל מיני דברים רגשיים, תזונה שהיא לא מתאימה לנו, פעולות יומיומיות שאנחנו עושים שגורמות לאיזשהו חוסר איזון, אם זה אפילו הטיה של הצוואר, אז תמיד העיניים ישאפו לאזן את המבט שהוא יהיה בגובה העיניים. אז כל הזמן יש את המקום הזה, גם באירובדה וגם באוסטאופתיה, חיפוש אחרי נקודות האיזון האלה, איזשהו כפתור שנלחץ שיגרום בעצם מטופל להגיע לזה, אם זה דרך הומאוסטזיס של הגוף, חילוף חומרים, באירובדה זה צמחי מרפא או תזונה שבעצם מתאימה לאדם עצמו, אז גם כשאני ניגשת למטופל, אני מסתכלת עליו מהמשקפיים האירובדיות, אם זה באיך אני נוגעת במטופל, אם אני נוגעת בו בעוצמה או בעדינות. כל מטופל צריך משהו אחר בעצם, כי בהסתכלות האירובדית הוא גם בנוי אחרת, בעצם מבחינת יסודות של הגוף. מהמם. אז בעצם כשמטופל מגיע אלייך עם כאב כלשהו, איך עובד התהליך? איך את יודעת לאן לקשר את זה? את עושה איזשהו מיפוי של הגוף, איזשהו אבחון של כל המערכות? אמ, איך התהליך עובד?
אז קודם כל, אני משתמשת בטסטים אה, אורתופדיים. שבעצם יכולים לשלול כל מיני בעיות, דגלים אדומים וכאלה, אם אני לא יכולה לטפל במטופל, להפנות אותו וכזה. אבל בגדול תשאול גם על מערכות שונות, זה גם מתחבר לי קצת לאירובדה, על תזונה, על מה קורה בעיכול, אם היו תאונות דרכים, שברים מסוימים, צלקות, שזה דברים שיכולים לגרום למשיכות וכאלה. אז אני אתייחס לזה גם בטיפול. ויש לנו כל מיני שיטות אבחון מאוד מסוימות. כל אוסטאופט גם משתמש קצת בכלים אחרים, כי יש המון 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 טסטים שאנחנו יכולים לעשות. אה, הטסטים הם פיזיים? הם כן, במגע? כן, טסטים של מגע. לדוגמה, יש נקודות מסוימות שאני אלחץ עליהן שיכולות להוריד לי את הכאב, אז זה גם יכול, או פתאום לפתוח לי טווח תנועה. אז זה גם יכול לכוון אותי. וחוץ מזה שיש את הידע האנטומי, את השרשראות מסוימות של פאשיות, של רקמות חיבור, שזה פשוט מהידע. אז חיבורים שאני עושה, זה אחד הדברים שהביאו אותי לאוסטאופתיה והדליקו אותי, אמ, הסקרנות הזאת, החקירה הזאת, זה ממש אני מרגישה כמו חוקרת כזה, כל טיפול זה הגוף מביא אותי למקומות מסוימים, התחושה של הרקמה, אם היא לא מחזירה לי ריבאונד כזה, קשה מאוד להגיד את זה במילים, כי זה בעצם תחושה כזאת בידיים שאני מפתחת כל הזמן, כן? זה משהו זה הכיף, שזה כל הזמן להתפתח עם התחושה הזאת ועם עוד דיוק ועוד ככה, אז אז טווחי יש לי תנועה תחושה. לדוגמה, משתמשים בטווחי תנועה, איפה, אם יש מפרקים שהם קצת תקועים, או אם יש איברים פנימיים שלא זזים במסלול הנכון שלהם. מהמם. זה גם משהו שמוביל אותי לטפל ברקמה מסוימת, לדוגמה. אוקיי. ואת אומרת בעצם שגם לפי התחושה את יכולה לדעת, כלומר לעשות איזשהו אבחון לפי התחושה שאת מקבלת במגע בידיים שלך, כן, מקבלת כן, מידע על נכון, הסימפטום או על שורש הבעיה, שזה באמת גם שאלה, איך מהסימפטום את מבינה מה שורש הבעיה, על מה זה יושב. הרבה אנשים סובלים בטח מכאבי גב תחתון, נכון? זו אחת התלונות הכי נפוצות. נכון. אני מניחה שיש הרבה סיבות, לא רק סיבה אחת. נכון, אצל אחד זה יכול לשבת על הכליות, יש לנו על הכליה יותר את הכליה, זה אדרנל. אז זה גם יכול להיות סיפור שמטופל יספר לי אם הוא חווה איזשהו מצב סטרסוגני, אפילו לא יודעת, פיטורים, לא, משהו עם הילדים, כל דבר כזה, והכאב הופיע אחר כך, זה בדיוק החקירה הזאת. אז לפעמים זה יושב באמת על האדרנל, ואז טיפול באדרנל יכול לשחרר את הגב. מהמם. ישחרר שרירים שקשורים אליו, את חוליית ה-12, כי העצבוב שלה מגיע משם, זה כאילו, זה המון המון שרשראות כאלה שהולכות, זה יכול להגיע מדחיסה של חוליה L5 על הסקרום, על החוליה האחרונה, זה יכול להגיע באמת מהרבה הרבה מקרים, הרבה רקמות. ובטיפול זה באמת איזושהי חקירה כזאת, דרך הרבה תחושה, הרבה הנאות קטנות של המפרקים, כשלהבין, זה באמת פיתוח יכולות הקשב דרך הידיים. וזה אני אומרת שזה משהו שכל הזמן מפתחים אותו, כל הזמן מהמם. הוא מתחדד כזה. כן. ובמי את מטפלת? יש לך התמחות מסוימת בקהל יעד מסוים? לא, האמת שלא. בלימודים האוסטאופטיים אנחנו לומדים לטפל בכולם. יש לנו קורס על נשים בהיריון, קורס על תינוקות. ואני באופן אישי אוהבת לטפל בכולם. אני אוהבת שיש לי גיוון בקליניקה, אני אוהבת לראות תינוקות קטנים, זה קסם לטפל בתינוקות. הם גם לא יודעים להגיד מה כואב להם, אז זה בכלל
מאתגר מאוד. מהמם. אנשים מבוגרים בגיל השלישי, נשים בהיריון, אני אוהבת באמת לטפל במגוון בעיות, בעיות אורתופדיות כאלה ואחרות. אני חושבת שיש לי גיוון בכללי, זה נותן לי עניין. וכמה זמן אורך טיפול? אה, כלומר, זה בערך תהליך שעה, קצר, אבל שעה. מבחינת המפגשים. זה מאוד מאוד תלוי. לפעמים אני יכולה להיות מופתעת מישהי שבאה אליי עם איזשהו כאב שהרופאים לא הצליחו לדעת מאיפה זה, אם זה מהבטן או זה, סתם דוגמה שהייתה לי, ואני לא מוצאת את הידיים והרגליים, ופתאום הרקמות מובילות אותי, והופ, אחרי שני טיפולים זה כאילו זהו. אבל יש כאלה שזה אפילו נראה כאב כזה נורא פשוט, וזה לא עובר ולא עובר, וכאילו, אז אני לא יכולה לדעת. אני תמיד אומרת שמי שחושב שהוא יכול לקבוע סדרה של טיפולים קדימה ולהגיד זה יעבור לך אחרי ככה וככה, לא, כי כמו שאמרתי כבר, הריפוי הוא, יש המון פנים לריפוי, ולפעמים התזונה הלא מתאימה של האדם יכולה למנוע את הריפוי אם הוא אוכל תזונה מאוד דלקתית, לדוגמה סולניים, הרבה סוכרים וכדומה. זה גם יכול לתקוע את הריפוי בעצם. אז בעצם מתחילים ומתקדמים ממפגש למפגש? כן, הרצון שלי זה לפתור את הבעיות מהר, אבל לפעמים זה לא קורה. כן, כן, לפעמים לגוף לוקח זמן, נכון. וגם לנפש. לנפש, כן, זהו, זה עוד פן שיכול לאתגר את הריפוי. לגמרי. כן. ויוצא לך לעשות את החיבורים האלה לאנשים? למשל, אם מישהו בא עם כאב ברגל, כלומר, יש גם איזושהי הבנה של מה כל איבר מסמל ברמה הרגשית? זה האמת כאילו זה מקורס אחר נגיד שלקחתי, שזה, יש הרבה את החיבורים האלה, קורס יותר תודעתי שלקחתי. אני נזהרת לעשות את החיבורים האלה, את האמת, אבל אם אני מרגישה שזה יושב על משהו מאוד מאוד רגשי, אני מפנה. אני לא רואה את עצמי כמטפלת בנפש, אני מטפלת דרך המגע, דרך הידיים, אז אני אוהבת להפנות ולעשות כישורים גם עם פיזיותרפיסטים, לתזונאים, כי יש לי את הידע בתזונה, אבל אני מתעסקת במגע, אז אני אוהבת דווקא לעשות את החיבורים האלה בין הדיסציפלינות השונות. מקסים. כן. יש לך ככה תיאור מקרה לספר לנו שהיה משמעותי במיוחד עבורך, שבא לך לשתף אותנו? אמ, היה לי לפני כמה ימים תינוקת שהגיעה עם הורים מיואשים ממש. תינוקת שלא ישנה, שצורחת, מאוד קשה, דווקא הלידה לא הייתה טראומטית, הרבה פעמים זה יושב על זה. המון המון סטרס בגוף, לא ברור מאיפה הוא הגיע, וזה היה מאוד כיף לראות פתאום איך כבר בטיפול היא מתמסרת אליי, וההורים היו בשוק, שאיך היא שוכבת ככה בלי לזוז, תינוקת שנורא קשה לה לשכב, לנסיעות, הכל הכל קשה. ובאמת ככה אחרי הטיפול לאט לאט משהו נפתח בה והיא פתאום התחילה לחייך יותר ולשחק יותר. זה כיף, זה סיפוק אדיר. לעזור להורים להיות בעצמם יותר עם איזשהו מרווח נשימה כזה, הורים צעירים ואת חדשים. יודעת להגיד על מה זה ישב אצלה? מה שחררת אצלה? מה אפשרת לה? עבדתי הרבה על מערכת העצבים שלה. דרך שחרור של צבע וגוס, דרך קצת הרגעה של המערכת הסימפתטית. זה ככה כנראה גרם לאיזשהו משהו כזה להירגע שם. כן, לאיזושהי רגיעה. כן, עבור הורים צעירים שלא מצליחים להבין מה לא בסדר עם התינוקת, זה בטוח כן, כן. הקלה משמעותית. היו גם אצל רופאים לפני זה וניסו כל מיני דברים והחליפו הרבה פורמולות וכזה.
מהמם. זה מספק מאוד. אז זה שיש סיפור הצלחה. הצלחה. כן. יש לך גם רגעים מאתגרים בקליניקה? ברור. מה למשל? אמ, אני חושבת שכאילו, הרבה פעמים חיבור עם אנשים, או כשאין את החיבור, או כשאין את האמונה, אז כזה זה קצת קשה לי, וכמובן כשיש אמונה ויש רצון, אבל הטיפול פשוט לא עובד. שניים, שלושה, ארבעה טיפולים, נגיד, שלושה, ארבעה טיפולים, אני מצפה שיהיה איזושהי התקדמות, משהו. אז אם אין, אז אני לא, אני בעצמי אומרת, כנראה שזה לא הדבר המתאים בשבילך, ושולחת הלאה. אה, מהמם. מהניסיון שלך, מתי זה לא עובד? אה, האמת שאני יכולה להגיד שיש פעמים שעל הטיפול הראשון אני כבר ככה מזהה שזה לא יעבוד. הרבה פעמים זה קורה גם כשאין כימיה. זה הרבה פעמים קורה, כי אני חושבת שחלק מהקסם זה גם החיבור הזה בין נפשות. מהמם. ולפעמים כשאין כימיה אז זה משהו שם לא יעבוד. זה מעניין, כי לא בתור יעבור פסיכולוגית, במגע. אני מה? יכולה להגיד, זה מעניין מה שאת אומרת, כי אני מאוד מזדהה קודם כל, גם אני בתור פסיכולוגית, כשאין כימיה עם המטופל, אני ישר מרגישה את ההתנגדות. ואז אני בדיוק. מנסה לפרק אותה ולעבוד עם זה, אבל באמת, גישה 2-3, לפעמים הבן אדם ככה לא מצליח למוסס את ההגנות, אבל אז זה מאוד מורגש, וחשבתי שדווקא כשזה טיפול במגע, אז זה עוקף את ההגנות מהמם. ואת המודע. אז מעניין, את אומרת שגם הגוף יכול בעצם להתנגד לקבל את הטיפול. נכון, כן. אני חושבת שזה בא קודם כל מהראש, מהתודעה. מהמם. אה, ו... ואני עם השנים למדתי גם לזמן אליי את האנשים שמתאימים לי ושהתחברו אליי ולטיפול שאני עושה, ולפעמים גם מגיעים כאלה שלא, וזה בסדר גם לשחרר אותם, כאילו זה כבר לא מתסכל, וזה, אני כבר מבינה שאני לא יכולה לרפא את כולם, כאילו גם מה זה ריפוי? ריפוי זה משהו שהוא כל כך גדול, אבל כאילו לתת אני קוראת לזה את האדוות של הריפוי לתוך הגוף דרך המגע שלי, כשהמטופל יוצא ממני כבר זה שלו, מה שנתתי הוא ממשיך לפעול, גם הרבה פעמים, הרבה אחרי שהטיפול נגמר, זה רק מתחיל, כאילו גם יש לפעמים ריאקציות ודברים כאלה, זה חלק מהריפוי. אבל זהו, זה כבר לא שלי יותר, מהמם. כאילו זה כן, ההבנה. כן. ויש לך ככה איזושהי אידיאולוגיה לגבי כאב? מה דעתך? זה משהו שאפשר למנוע בחיי היום-יום, או שזה בלתי נשלט? אני חושבת שכאב זה משהו שהוא חלק מהחיים שלנו. זה מעניין, זה מתחבר לי לקורס שאני עושה דווקא של אה, תקשורת מקרבת. אז אחד השיעורים, זה קורס כזה שנתי ארוך שהוא וואו, אחד השיעורים הוא על בעצם לחבק את הכאב. כאילו יש משהו, אז פה אנחנו מדברים על כאב שהוא יותר נפשי, אבל הסימפטום של הכאב, אני מדברת על כאבים כרוניים, כאבים שהם מעל 3 חודשים נגיד, שמתקבעים, החקירה, לחקור, כאילו אני יודעת שאם יש אנשים שרואים אותנו עכשיו וכואב להם מאוד באיזשהו מקום והם בקושי יכולים לשבת, לא לנהוג, זה מאוד מגביל אותם, אז אולי המילה הזאת היא לחקור את הכאב, להיות סקרן כלפיו, זה ייצור הרבה התנגדות, אבל אפילו לעשות איזו הרפייה, להרפות רגע את הגוף, לעבור איבר איבר,
לראות מה הכאב מספר לי, מה הוא בא להגיד לי. יש לכאב חלק גדול, כי זה משהו שהוא בלתי נמנע. זה משהו שבא ממערכת העצבים שלנו. זה כמו רגש שעולה לנו שאין לנו שליטה עליו. אז רגע להבין מה עומד מאחורי הרגש הזה, מה הצורך שם של הגוף. אולי הגוף מחפש תנועה. לדוגמה, אם זה בא באמת ממקום כזה, אולי הוא רוצה שנעצור רגע. ונלך בהדרגה עם הפעילות שאנחנו עושים. לדוגמה, אם התחלנו חדר כושר ואנחנו עובדים נורא חזק, אולי הוא אומר לנו רגע, כאילו. אז החקירה מהמקום הזה, של להיות סקרן וגם לא להיות בדחייה מאוד כלפי הכאב, או זה מתחבר לי גם לשיטות מדיטציה שקיימות, של רגע להתבונן פשוט במה קורה. כן. אני רואה את הכאב כסמן, מהמם. משהו מאוד גדול. כן, שמחייב אותנו לעצור, נכון? אנחנו מהמם. נמשיך לרוץ עד שמישהו יעצור אותנו, וכאב זה ממש לפעמים גורם לסבל מאוד גדול, נכון. וזה מכריח אותנו להאט רגע, ובאמת לבדוק מה, זה ממש נורת אזהרה כזו, כן, שמשהו רגע קורה, צריך להבין מה קורה. נכון. אז יש ולפעמים לך? צריך עזרה בדרך, מהמם. או כן, פיזית או רגשית, מה שאת עושה. כאילו, זה כן, לגמרי. קביים כאלה. לפעמים גם זה בעיקר להבין. אנשים נכון, זקוקים להבין מה קורה להם ולמה זה קרה, בשביל שהם יוכלו באמת גם להמשיך את העבודה עם עצמם אחרי זה, נכון. בלמנוע את הכאב הבא. אז באמת רציתי לשאול אותך אם בכל זאת יש לך איזה שהם טיפים, איך להיות יותר קשובים לגוף שלנו ביום יום, כדי להימנע מהתפרצויות אגרסיביות וקיצוניות של מחלות או כאבים, אז מה אפשר לעשות ככה להכניס ליום יום שלנו כדי באמת להיות יותר קשובים אליו, לגוף? אז תראי, אני חושבת שמחלות זה משהו שקורה בגלל, עוד פעם, אני חוזרת לנושא הזה שכאילו הריפוי הוא, אז אם זה בתזונה, של להבין מה עושה לי טוב, זה באמת הקשבה מאוד עמוקה לגוף, להבין מה עושה לי טוב, מה לא עושה לי טוב, מה נכון לי. יש משהו אוניברסלי שזה לשתות מים, נגיד. זה משהו שהוא תמיד טוב לכולם. 2 ליטר מהמם. ביום זה משהו שאני מאוד מקפידה עליו. לעצור, להרפות, לעשות הרפיות במשך היום. אנחנו כל כך הרבה רודפים אחרי, כמו עכברי מעבדה כאלה, לא יודעת אחרי מה אנחנו רודפים כבר. אז רגע לעצור, להרפות, לשכב בלי לזוז, בלי הטלפון, לעשות סריקה, פשוט לעבור איבר איבר, להרגיש שהוא רפוי, זה עושה פלאים במשך היום. ותנועה, תנועה, אפילו אם זה, אני בזמן שאני מצחצחת שיניים, קודם כל אני מצחצחת שיניים עם 2 ידיים, כי זה גם עוזר למוח לשבור את האוטומטים שלנו, זה מאוד חשוב. ואפילו לעמוד על רגל אחת, נגיד על 2 רגליים. בזמן הזה אני מחכה שהמים בקומקום יתחממו, כמה סקווטים, או עליות על בעונות. להכניס את זה במשך היום, את התנועה הזאת, משחקיות, זה משהו ששומר עלינו מאוד צעירים. אם זה לשחק עם כדור אחד בג'אגלינג, לצחוק הרבה. לא, כי עוד פעם, העניין של לשמור על בריאות ולהימנע ממחלות, זה הרבה בנפש גם. אנחנו רואים הרבה מחלות שנובעות משם, מסטרס. אז זה משהו שהוא בלתי נמנע, אבל אם נעשה את העצירות האלה ביום, זה קצת כאילו עובד על מערכת העצבים בצורה אחרת. כן. מאזן אותה. אני ממש מזדהה, ואני תמיד אומרת, כל מי שאומר לי, אין לי זמן לעצור, לא ל5 דקות ולא... אז אם אין לך זמן ל5 דקות, אז תעצרי לחצי שעה. טוב, כרמל, תודה רבה. היה לי ממש לעונג לארח אותך. למדתי הרבה. תודה, תודה על ההזדמנות הנהדרת. תודה על ערוץ הפודקאסטים 555. תודה רבה.